לאחר המגפה נצטוו משה רבנו ואלעזר הכהן למנות את ישראל. ראובן בכור ישראל. בני ראובן, חנוך, משפחת החנוכי. לפלו, משפחת הפלואי. וכן הלאה. כותב רש"י, לפי שהיו האומות מבזים אותם, מה אלה מתייחסים על שבטיהם? כי סבורים הם שלא שלטו המצרים באימותיהם? אם בגופם היו מושלים, קל וחומר בנשותיהם. לפיכך הטיל הקדוש ברוך הוא את שמו עליהם, מצד זה ויוד מצד זה, לומר מעיד אני עליהם שהם בני אבותיהם. זה מה שמפורש על ידי דוד המלך בתהילים כ"ב, שבטיה עדות לישראל. מה זה שבטיה? זה ההי והיוד, היוד וההי, שהשם מעיד עליהם לשבטיהם. לפי כך כתוב בכולם, החנוכי, הפלוי. זאת אומרת, הביות תחילה וסוף. שזה מעיד שלא נגע בהם מצרי. כתב המשכיל לדוד, ואם תאמר, מפני מה השם מהופך? למה מתחיל עם ה' ומסיים עם יוד? יש לומר שצריך להבין למה הזכיר דווקא שם יוד והי יותר משם אחר. קודם כל נבין את זה. אלא יש לפרש כמו שאמרו ריבותינו זכרונן מברכה. בסוטה יוד זן, דרש רבי עקיבא, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש אוכלתן. פרש רש"י, זכו ללכת בדרך ישרה, שכינה ביניהם. שהרי חילק הקדוש ברוך הוא את שמו ושיכן אותו ביניהם. את היוד שם באיש ואת ההי שם באישה. לא זכו אש אוכלתם. שהקדוש ברוך הוא מסלק שמו מביניהם את היוד והה, ונמצאו אש ואש. מה הכוונה? איש כתוב א' יוד שין. השם שם את היוד אצל האיש. אישה א' שין ה', שם את ה' אצל האישה. אז יוד והה שכינה ביניהם. אם הם לא זכו, מה זה לא זכו? זה לא זכייה בפיס. אם הם לא נהיו זכים, לא עבדו על המידות שלהם, לא עשו את מה שצריך, אז השם סלק את שמו מביניהם, מוציא את היוד מהאיש, מה נשאר? אש. מוציא את ההי מהאישה, מה נשאר? אש. אש ואש. וידוע מה שאמרו ריבותינו זכרונם לברכה, בסוטה יוד א', בשכר נשים צדקניות נגאלו אבותינו ממצרים. אז לכן הקדים את ההי, כיוון שהיא שייכת לאישה. בזכות נשים צדקניות יצאו, לכן מתחיל החנוכי, הפלוי. מתחיל עם ההי דווקא, למה? כי בזכות נשים צדקניות יצאו ממצרים. נו, הדברים נפלאים. ויש תשובות נוספות מדוע אין השם רשום כאן כסדר, למה לא מתחיל קודם ביוד ומסיים ב... אפשר להסתכל גם באור החיים הקדוש. אבל אומר רבי יעקב גלינסקי זיכרונו לחיה עולם הבא, נעמוד על השאלה ונעמיק. לא רק מדוע אין השם כסדרו, אלא מדוע רמוזה האישה לפני האיש, ההיא רומזת לה לפני היוד שרומזת לבעלה. אז העניין כך, יש דעה בגמרא בברכות סמך א',
שבתחילה נבראו אדם וחווה כגוף אחד. מה שאנחנו קוראים היום תאומים סיאמים. הם נבראו דו פרצופים המחוברים בגבם. דבוקים. פנים לפה, פנים לפה. ככה היו. ככתוב, זכר ונקבה ברא אותם. ועל זה נאמר, אחור וקדם צרתני. אל תקרא צרתני, אלא נסרתני. אחרי זה הוא ניסר אותם. אז זאת אומרת, אחור וקדם, הם היו דבוקים. אחר כך כתוב, ויבן אלוקים את הצלע. היינו, מה זה צלע? לא כמו שחושבים, צלע מפה. אלא הצלע זה צד, צלע המשכן. צלע המשכן זה לא עצם. צלעות המשכן זה הזוויות, הפינות. זה נקרא צלע. ויבן אלוהים את הצלע, זאת אומרת, היינו את הצד, הפריד אותם זו מזה. שאלו בגמרא, אם היו דבוקים כך גב לגב, מי הלך ראשון? מי הלך ראשון? איזה שאלה? ידועים דברי התוספות, ביבמות י' ג', שלא תתכן מחלוקת, כלל, לא תתכן מחלוקת שאין בה נפקא מינה להלכה. סתם מחלוקת בלי נפקותא להלכה, אין מחלוקת סתם. ורשי בכתובות פי מעיר שבספרים משובשים נכתבה שאלה בגמרא, והוא אומר על זה וגרסת שוטים איזו, כי למה ילקטאי בעיה להו? ומה נפקלן מנה? מקום שאין נפקותא מזה, אין שום דבר, זה גרסת שוטים להגיד ככה. למה ילקטאי בעיה להו? זאת אומרת, רואים מפה שאין מחלוקת שהיא לא לדבר הלכה. וכשהגמרא ביום ה שואלת איך ילביש משה רבנו את בגדי הכהונה לאהרון ולבניו, לפי איזה סדר? זאת אומרת, הוא פושט את העליון של אהרון וצריך להלביש עכשיו את הבנים, אז איך מלבישים? מה, הוא מלביש לו את העליון שיהיה תחתון לבן שלו, או שהוא ממתין בחג המלביש? איך? אז ענו, כיצד אלבישן? מה התשובה? מה ידעה והווה? מה שהיה היה? מה צריך לשאול? אומר רשי, מה צריך לשאול? מה פירוש מה צריך לשאול? אין נפקות על ההלכה. מה צריך לשאול? ואף אנחנו נטמע, לשם מה נחוץ לנו לדעת? מי הלך מהם בראש לפני הנסירה? שהיו דבוקים. אז נשאל גם אנחנו, מה אכפת לנו איך הם הלכו, מי הלך ראשון? אם האדם, הגבר הוא משך, או האישה משכה, מה? למענו, מסתברא שהאיש הלך בראש. מסתבר שהאיש הלך בראש, הוא ילך תחילה, למה? דתניא, לא יהלך אדם אחורי אישה בדרך, ואפילו אשתו. וכבר דקדק המערשה בהבנת הראיה, שיש גדר קדושה בכך שלא ילך אפילו אחר אשתו. אבל כשפונה לצד אחר, מה הקפדה? אם הוא פונה לצד אחר, הרי הם הפנים שלה לפה והפנים שלו לפה. אז הוא לא הולך אחרי אשתו, כי הפנים שלו לצד אחר. אז מה הקפדה שלא ילך אחרי אשתו? הבנתם את השאלה? אבל הנני ואומר, שנינו שחילק הקדוש ברוך הוא את שמו יוד באיש והה באישה, ושנינו במנחות כפתת על הכתוב ביה אדוני צור עולמים. אלה שני עולמות שברא הקדוש ברוך הוא, את העולם הבא הוא ברא ביוד, ואת העולם הזה הוא ברא בה, שנאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בה ברעם,
בהיברעם, בהא ברעם. זאת אומרת, השמיים והארץ נבראו באות ה. והעולם הבא נברא באות יוד. על זה כתוב ביה, אדוני צור עולמים, צר את העולמים. איזה עולמים? עולם הזה ועולם הבא. איך הוא צר אותם? ביוד ו... את העולם הבא ביוד, ואת העולם הזה ב... נמצא, כאשר חילק את שמו בין האיש והאישה, יעד לאיש את האות בה ברת העולם הבא, ולאישה את האות בה ברת העולם הזה. האישה קיבלה את ההא, מה ששייך לעולם הזה, והבעל האיש קיבל את האות יוד ששייכת לעולם הבא. עכשיו נבין, מה שאמרו בגמרא בבא מציעא נ"ט, כל ההולך בעצת אשתו נופל בגיהנום, שנאמר במלכים א' כ' א', רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני אדוני, אשר הסת אותו איזבל אשתו. ושאלו, הרי אמרו, אם אשתך נמוכה, גחון וכפוף עצמך ושמע דבריה. וענו, לא קשיה, כאן במילה דשמיה, כאן במילה דעלמה. במילה דשמיה הבעל קובע, במילה דעלמה בדברי העולם הזה האישה קובעת, כי בו הושרשה האות יוד שבה נברא העולם הבא, ובה האות ה' שבה נברא העולם הזה. זאת אומרת, האישה ניתנה כעזר לאדם, אז היא צריכה להניע את כל העניינים של העולם הזה, כמו שאנחנו יודעים שאישה בדרך כלל מבשלת, כובסת, מטפלת בילדים, הכל מאפשרת לו להשלים את יעודו, להכין את העולם הבא לשניהם. זה התכלית שלו. מעתה נבין שזה עומק שאלתם. מי הולך בראש? האיש או האישה? כאשר זכר ונקבה בראם, ונבראנו נשמה בגוף, וכשם שעלינו לעסוק בענייני הנשמה, כך עלינו לעסוק בענייני הגוף. אבל עלינו לדעת למי הבכורה, מי הולך בראש ומי נגרר אחריו. הזכות קדימה לענייני עולם הבא, כמו שאסרו חכמים שאדם יעשה חפציו לפני שיתפלל. לפני שאתה מתפלל אסור לעשות חפציך, כמו שכתוב בברכות י' ד', ואחר כך ילך מחיל אל חיל, כמו שאנחנו עושים עכשיו, מבית כנסת הולך לבית המדרש, לומד תורה, כמו שכתוב באור החיים, קוף נון ה', ורק לאחר מכן ילך לעסקיו, אם הוא לא לומד בכולל או לא לומד תורה תדיר, רק אחר כך ילך לעסקיו, שם כתוב בסימן קוף נון ו'. על זה רומז היוד באיש, ולכן הוא במרכז. איש, איפה היוד? באמצע, במרכז. מה שאין כן ההא באישה היא בסוף. אז מרכז החיים זה האיש, וזה המרכז, וגם העולם הזה של האישה זה בסוף. על כך נאמר, מצא אישה, מצא טוב, פסוק במשלי י"ח. אבל כתוב בקהלת ז"ן, ומוצא אני את האישה מר ממוות. למה? אמרת מצא אישה, מצא טוב. עכשיו אתה אומר, ומוצא אני את האישה מר ממוות. למה? למה? מה, הוא החליף את דעתו, שינה את דעתו? שלמה המלך, מה קרה? אה, בהתחלה! הוא
ומוצא אני מר ממוות את האישה. אמא היא בהתחלה, יא חבי, רק רוצה עולם הזה, רק עולם הזה, תקנה לי, תיקח אותי, תהיה לי, תעשה לי את זה, ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת. אוי אוי אוי, זה מר ממוות. אוי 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 אוי. כשמצא את, מצא אישה, מצא טוב, מצא אישה, איפה ההי בסוף? מצא אישה, ההי בסוף, בסדר גמור. מצא טוב. כי היא מסכימה שהרוחניות תהיה במרכז, וענייני העולם הזה תפלים לה. כל הכבוד לך, זאת אישה, מצא טוב. ואין טוב אל התורה, שנאמר כי לקח טוב, נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אז מצא אישה, אישה שהיה אצלה בסוף, ויודעת שהיות זה במרכז, וככה הם רוצים לבנות את הבית, אז מצא טוב, הוא יוכל ללמוד תורה, אין טוב אל התורה. אבל אם זו האישה, שענייני העולם הזה מלפפים אותה מהראש ועד הסוף, יש לה בהתחלה ויש לה בסוף, אז צפויה התנגשות בין שני העולמות, והחיים יהיו מרים ממוות חלילה. עכשיו בא אל היהודי, מספר לי, אשתו רוצה להתגרש, למה הוא לא מביא לבשר? זהו, הוא לא שווה כלום, 27 שנה הם חיים, בגלל שהוא לא מביא בשר, היא רוצה להתגרש. שמעתם? זה אישה עם חמש היי, לא עם אחד. איי, איי, איי. אז זו הייתה השאלה, מדוע במניין משפחות ישראל הציב הקדוש ברוך הוא תהי בתחילה והיות בסוף? אמרנו שהיות זה העיקר, אז איך מתחיל עם ההי בהתחלה שזה כאילו עולם הזה החנוכי, והיות בסוף שזה עולם הבא? הרי היות מסמל את הרוחניות בעלי עליות הראשונה. מה קרה פה? נו, מה התשובה? אומר רבי ינקלה גלינסקי, אלא כבר פעם סיפרתי. פעם ישבתי בפרוסדור בית החזון איש, זכר צדיק ברכה. והרב אברהם יוסף וולף, זכר צדיק ברכה, שייסד באותה שנה את הסמינר בבני ברק, סמינר וולף, יצא מחדרו של החזון איש. ראיתי שהוא נרגש. שאלתי אותו מה הוא שמע. אז הוא אמר לי, שאלתי את החזון איש. הלא בגמרא בבבא בתרא תוז, אמרו שאיוב ביקש לפתור את העולם כולו מן הדין. פירש רש"י, לפתור את העולם מדינו של הקדוש ברוך הוא. איך? לומר שאנוסים הם על ידי הקדוש ברוך הוא, שברא את יצר הרע. ואיך הוא אמר לקדוש ברוך הוא? ככה אמר איוב. אמר ריבונו של עולם, בראת השור פרסות סדוקות, הפרסות שלו פרסות סדוקות, דהיינו מראש הוא נברא בהמה טהורה. בראת החמור פרסותיו קלוטות סגורות, אז הוא מראש נברא בהמה טמאה. בראת גן עדן, בראת גיהנום. בראת הצדיקים ובראת הרשעים. זה הכל קבוע מראש, וזה כולם אנוסים, ורצה לפתור את כל העולם מן הדין. מה זה בראת הצדיקים? בעלי מידות מעודנות שכובשים את יצרם. מה זה בראת הרשעים? בעלי מידות קשוחות וסוערות. ואז הוא שואל כביכול את הקדוש ברוך הוא, מי מעכב על ידך? ככה בראת, ככה זה נשאר. הנושאים הם חוטאים בסערת יצרם. באמת בעבודה זרה ג' כתוב שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. ויש בזה הצטדקות מה? יש בזה הצטדקות מה? כמו שאמרו ביום הלמדה, שהרשע מתרץ את עצמו ואומר, נאה הייתי
וטרוד הייתי ביצרי. למה עשית אותי כזה יפה? אז יצר הרע בלבל אותי. כתב הגאון מווילנה זכר צדיק וברכה בביאור שלו למשלי כף בית, פסוק וו. על זה אמרו ביום הכף בית. שאול נכשל באחת ועלתה לו לרעה לקנוס אותו מיטה ולבטל את מלכותו. ודוד נכשל בשתיים ולא עלתה לו לרעה. וכי יש מסו פנים בדבר. אלא שבדוד נאמר, והוא אדמוני, כך כתוב בשמואל א' תז, שנולד במזל מאדים. מי שנולד במזל מאדים, וואי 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 וואי, הוא אדמוני, זה שופך דמים. אז חשש שמואל שיש שופך דמים כמו עשיו. שמואל הנביא חשש שדוד המלך יהיה שופך דמים כעשיו. ועמל על עצמו להעביר על מידותיו. לכן גם אם לא עלה בידו באופן מושלם, נמחל לו. כמו שאמרו בראש השנה יוצן, שכל המעביר על מידותיו, מעבירין לו על כל פשעיו. אבל שאול נולד במידות מושלמות. ככתוב בן שנה שאול במולכו. כמו שכתוב בשמואל א' י' ג'. כבן שנה שלא טעם טעם חטא מימיו, כמו שלמדנו אתמול. לכן אף באחת לא עלתה לו. זאת אומרת, לך אין הצדקה. אתה מושלם במידותיך, אתה לא יכול לטעות אפילו פעם אחת. דוד המלך, הוא נברא עם מידות של אדמוני, זה בעיה. ואז אפילו אם פעמיים הוא חטא, יש מקום לסלוח לו. זה מעבר לתירוץ הרגיל שהוא אמר מיד חטאתי והוא לא אמר חטאתי. זה הרי שבאמת טענה היא שהמידות רעות וקשוחות ומחטיאות. ומחטיאות. אז זה דרך אגב התירוץ של הגאון מבילנה, כן? הרי שבאמת טענה היא שהמידות רעות וקשוחות ומחטיאות. כמו שכתב רבנו חיים ויטל, אמר חוזר הצדיק ברכה בשערי קדושה, חלק א' שער ב', שלפיכך עניין המידות הרעות הם קשים מן העבירות מאוד מאוד. כי הם השורש לכל העבירות. ואם יש שורש הוא כל הזמן מפריח. עשבים שוטים של מידות רעות. וכן כתב הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק זן, הלכה ג', שיש לשוב על המידות הרעות, והן חמורות מן העבירות בפועל. כמו שאנחנו אומרים, בית ראשון נחרב על שלוש עבירות הכי חמורות, עבירות הכי חמורות. אבל חזר להם אחרי 70 שנה. ואנחנו כבר 2000 שנה לא חזר הבית. למה? כי זה בגלל מידות. שנאת חינם זה מידות. מידות יותר חמור מהעבירות הכי חמורות. אם כן, מה טענה כלפי האדם שהמידות שלו רעות מיסודו ומחטיאות אותו? כך רצה איוב לבוא ולפתור את כולם, להגיד אנוסים. מה הייתה התשובה של הרעים שלו, של איוב? היו לו רעים, שלושה רעים. ענו לו ככה, ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע, נכון, אבל ברא לו תורת בלין. יש תבלין? תשתמש בתבלין? יש לך מאכל מר? רע? שים תבלין, תמתק אותו. בשביל מה יש תבלינים? בלי ביטול מראש. צריך לבדוק טוב טוב כל תבלין, איך שמים אותו. אז זו הייתה התשובה של הרעים של איוב. אמרו לו ברוך ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע, ברא לו תורה תבלין. התורה מעדנת המידות, היא לא מבטלת, היא מעדנת, היא ממתקת את המר החמוץ החריף. זה התפקיד שלה. לא מבטלים לגמרי את היצר הרע, ממתקים אותו, ממתקים אותו, כי צריך את הדחף של יצר הרע. אם לא יצר הרע אדם לא יבנה בית, לא יישא אישה, לא יעשה שום דבר.
כמו ששנינו באבות פרק ו' משנה א', שעוסק בתורה לשמה הווה, הוא נהיה צנוע בערך רוח ומוחל על עלבונו, שאלה בפסגת המידות הטובות, כמו שכתוב בירושלמי שבת, פרק א' על אחר ג', וגם הובא בתוספות ביבמות קוף ג' עמוד ב', וכתב המסילת ישרים בפרק ה'. והנה פשוט הוא, שאם הקדוש ברוך הוא לא ברא למכה זו, ליצר הרע, לא ברא למכה זו, אלא רפואה זו, שזה התורה, אי אפשר בשום פנים שירפא האדם מזאת המכה, בלתי זאת הרפואה. אם אומר לך רופא שרק אנטיביוטיקה תועיל להתגבר על הדלקת, אז אתה לא יכול לקחת משהו אחר. אם השם אומר לך שבראתי יצר הרע, בראתי תורת ולין, לא רק תורה יכולה לרפא אותך ממנו. רק. ומי שיחשוב לנצל זולתה, אינו אלא טועה. אדם חושב שיש לו איזה פטנטים אחרים בלי תורה, לא, לא, אני אלך לקאוצ'ינג, אני אלך שילמדו אותי חשיבה חיובית, אני אלמד תלת ממד, ארבע ממד, אני אפריש חלה, אני אהיה בן אדם. לא, מותק. רק התורת ולין, רק התורת ולין. אומר הרמח"ל הקדוש, ומי שיחשוב לנצל זולתה, זולת התורה שהיא התבלין, אינו אלא טועה ויראה טעותו, מתי? לבסוף כשימות בחטאו, הוא יישאר חוטא עד יומו האחרון, הוא ימות ולבסוף הוא יראה מה הוא גרם לעצמו עם כל העצות הקיקיוניות שלו שאין להם קיום. למה הדבר דומה? לחולה שדרש ברופאים והכירו חוליו ואמרו לו שיקח סם פלוני, והוא יניח הסם ההוא ויקח מה שעלה במחשבתו מן הסמים, הלא ימות החולה הוא ודאי. כן הדבר הזה, כי אין מי שמכיר בחולי של יצר הרע ובכוחו המוטבע בו, אלא הבורא שברא אותו. והוא הזהיר אותנו שהרפואה לו זה התורה. מי איפה יניחה ויקח מה שיקח זולתה ויחיה? אין דבר כזה. מדי שחושך החומריות ילך ויגבר עליו מדרגה אחר מדרגה, והוא לא יבין עד שימצא שקוע ברעה. ורק, רק המאור שבתורה יחזירנו למותה. מאחר שכך, שאל הרב וולף את החזון איש, התנח הגברים יתישו את יצרם בעמל התורה, ויאורו עיניהם באורה? טוב, התרופה הזאת של התורה תבלין נגד יצר הרע היא טובה לגברים, כי הגברים לומדים תורה, ואז יש להם תבלין נגד יצר הרע. אבל לגבי נשים, נותרה הטענה של איוב בתוקפה. הנשים לא לומדות תורה כמו שאנחנו, לומדות דינים, הלכות, אבל לא לומדות תורה. אז כאילו הטענה, הם לא יוכלו לתקן את עצמם. אם יש להם מידות לא טובות, הם יישארו כמו טענתו של איוב, לכאורה, לכאורה. מה ענה לו החזון איש? אמר לו, לנשים ברא הקדוש ברוך הוא את הצניעות כתבלים. יא בבא, יא בבא, יא בבא, בבא, ביי, ביי, יא בבא, יא בבא. אתם מבינים למה אנחנו מתעקשים על כיסוי ראש ועל צניעות, ושיש צניעות, ואם לא הברכות לא יתפסו, וכו' וכו' וכו'. לא מבינים, לא מבינים. זה התבלין נגד יצר הרע, נגד המחלות, נגד הצרות, נגד הכל. וכשהוא יצא משם, כשהוא שמע את הדברים, הוא יצא נרעש. לכן כשראה אותו רב ינקלה, כשהוא יוצא ראה, על פניו שמשהו התרחש, שאל אותו מה קרה? אז הוא סיפר לו שהוא שאל את השאלה הזאת, במה ינצלו מהיצר הרע על נשים? והחזון נשענה לו בצניעות.
בידועין דברי הגאון מבילנה זכר צדיק ברכה, במשלי י"ח. יש שני צרים רעים לאדם. יש הפנימי ויש החיצוני. היצר הרע הפנימי והשפעת החברה. יש יצר רע פנימי. יש החיצוני, זה השפעה של החברה. מודה, מודה. מותגים. כל הדברים האלה, עולם הנוצץ. והסביר הסבא מקלם, זכר צדיק ורחב, בחוכמה ומוסר חלק בית מאמר שין למד ג' שהבה תליה, זה בזה תלוי. שהחברה הרעה מעוררת המידות הרעות שהן גנוזות ורדומות. אתם זוכרים שלמדנו שקוראים לו צפוני? צפוני, צפונבוני. יצר רע קוראים לו צפוני. למה? כי הוא צפון בתוך הבן אדם. אתה לא מרגיש אותו, אתה לא יודע שהוא נמצא. הוא צפון בפנים. אבל מגיע הרגע, מצא מין את מינו ונעור משנתו. הולכים לשופינג. ואז מתחיל היצר, תקני זה ותקני זה ותעשי ככה ותעשי ככה ותראי את זה ולמה הם ולמה הוא ולמה... ומתחיל לעורד כל המידות, הקנאה והחמדה והתאווה, מה לא ומה לא ומה לא ומה לא. מי גרם? יש יצר הפנימי, יש חיצוני, חיצוני זה החברה, והפנימי, אבל הבא תליה, למה? זה מעורר את זה! אז כשאתה יוצא לרחוב, אתה נכנס סכנה! העיניים רואות, במזהירים לא תטורו. ואז הלב חומד, אחלה מעשה, גומרים. ואם כעבור 40 שנה של לימוד תורה ויראה, עם משה רבנו, אתם שומעים מי היה מלמד? במדבר 40 שנה, משה רבנו. מה קרה? מה הוא מזהיר את עם ישראל? מזהיר אותם דבר שאי אפשר להאמין שהוא יזהיר. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים. בתורה מזהירה כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. מגיד שמעשיהם של מצרים מקולקלים מכל האומות. ואותו מקום שישבו בו, מצרים, זה מקום הכי מקולקל מן הכל. לכן כתוב כמעשה ארץ מצרים, זה המעשים של המצרים. אשר ישבתם בה, זו מצרים עצמה, שזה המקום הכי מקולקל, נקרא ערוות הארץ, המקום הכי מתונף שהיה בעולם. לא תעשו, איך יעלה על הדעת, אחרי 40 שנה לימוד עם משה רבנו, מה שייך להזיר הזרה כזאת? מה, יחזרו לשקוצי מצרים? עבודה זרה, כל התינופת, איך? מה היה מצבם בתוקף שעבוד מצרים? היו מוקפים בתומעה של מצרים כעובר שהוא נתון במעיים של בהמה. נו, מה הוא יכול לעשות? הוא קלו בתוך התומעה, עובר בתוך מעיימו. יש אלוקים שיכול להוציא גוי מקרב גוי, כמו הקדוש ברוך הוא. אנחנו היינו גוי, עם זה גוי. היינו גוי בקרב גוי, בקרביים של הגוי, כמו עובר במעי אמו, אבל של בהמה. אז אנחנו היינו בפנים, בתוך הטומאה, מוקפים. אפילו משה רבנו שרצה להתפלל לשם היה צריך לצאת מחוץ לעיר, בגלל הטומאה של מצרים, בשביל להתפלל. נו, אז השם הוציא אותנו משם. מי ירצה לחזור לטומאה כזאת? וגם אחרי שהם ראו שכל פסילי אלוהים כולם נמוגו וכולם הותחו וכולם נשרפו באש ואין בהם ממש והכל שקר והכל מתונף ואיזה מכות הם קיבלו והאלוהים שלהם כן לא עזרו להם בשום דבר וכלום פה להם ולא ידברו עיניים להם ולא יראו אוזניים להם ולא ישמעו אף להם ולא יריחו אז איך מזהיר אותם אחרי 40 שנה? תארו לכם שאחרי יום של כולל והתרוממות הרוח וכולם שרים ותאהר לי אחרי יום אחד רק
וכולם מבסוטים וזה, ואחרי זה הולכים לרבי שמעון בר יוחאי, ורבי מאיר בעל נס, ומסיימים בערב, ואז אומר הרב, תזהרו לו לעבוד בלילה עבודה זרה. איך, אחרי יום כזה וזה, אחרי 40 שנה, 40 שנה, עם ענני כבוד, עם אמן, עם מה, עם הקדוש ברוך הוא, שכינה, משכן, הכל, משה רבנו, אהרון, מה זה? אחרי כל זה, אחרי הרבה, אתה עוד אומר להם, תזהרו כמעשה ארץ מצרים, אשר שבתם בלו, תעשו, לא, מצווה אחת הוא ציווה על זה, אתם יודעים כמה? עשרות פעמים הוא חוזר על זה. למה אומר את זה? למה אומר את זה? אתם יודעים למה אמר את זה? למה אמר את זה? זה בשורש שלהם, אבל למה אמר את זה? כי תורה עוד לא ניתנה להם כתבלין. אז כל רגע אתה יכול לחזור למידות שלך. כי אין את התבלין, אין את התרופה, אין את התרופה, אז אתה חולה. אבל אתם יודעים, מחלה מקננת בגופו של אדם, לא תמיד מתפרצת. יכולה לקנן שנים, והוא לא יודע, ביום אחד היא יוצאת החוצה. ככה זה המידות, ככה זה הטבעים, ככה זה. באה תורה וזה, נו, אז בזכות מה הם יצאו ממצרים? בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו ממצרים. בזכות שמירת הצניעות. אתם שומעים? תסתכלו בפסוקים, אנשים הם לקחו מהמצריות סמלות, אבל לילדים. הם לא לקחו סמלות, כי הם לא הלכו עם מיני. סמלות הם לא לקחו מהמצריות, כי הבגדים שלהם לא היו צנועים. ובנות ישראל היו צדקניות, היו צנועות וחסודות. לפיכך הקדים הקדוש ברוך הוא תהה של הנשים להיות של הבעלים, כי בזכות נשים צדקניות יצאו אבותינו ממצרים. לכן הם שמרו על היחוס שלהם, הם לא נמסרו למצרים, הם היו גדורים בעריות, חוץ מאחד שפרסם אותה כתוב שלומית בת דברי שהייתה פטפטנית, וגם היא נאנסה ולא זה. אבל מכל מקום היו גדורים במשך מאות שנים. אז לכן יש להם יחוס, והשם מעיד על היחוס. ולכן הוא מתחיל למהי, כי זה היה בזכות הנשים הצדקניות. לכן אומר, החנוכי, הפלוי. זה נקרא ג'מבורי. רבי חנניה בן הגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, פיקוח, ירבו להם תורה מצוות שנעמור את הנועה בסלמה, נסלגו יחדיל, תורו ויעדיל.